סימן ריש סמך ג' סעיף י'. נלמד בעזרת השם בסעיף שלנו שיש מחלוקת האם קבלת שבת תלויה בהדלקת הנר או שקבלת שבת לא תלויה בהדלקת הנר. גם לפי הצד שהדלקת שבת תלויה בהדלקת הנר, שכאשר אדם או האישה מדליקים נרות שבת אז הם מקבלים על עצמם את השבת, חלה עליהם קדושת השבת, יש מחלוקת האם תנאי מועיל. האם כאשר הוא אומר אני מדליק נרות שבת אבל אני מתנה שבהדלקת הנרות אני לא רוצה לקבל את השבת, האם התנאי הזה חל או התנאי הזה לא חל? נלמד בעזרת השם שתלוי בין איש לאישה. האישה מקבלת על עצמה את השבת בהדלקת הנרות. כאשר האישה מדליקה את נרות השבת אז חלה עליה קדושת השבת. אסור לה אחרי זה לעשות מלאכה, אז היא לא יכולה אחרי זה להתפלל תפילת מנחה, כי כבר אצלה זה שבת. אבל האיש גם כאשר הוא מדליק נרות שבת, הוא לא מקבל על עצמו את השבת, אלא באמירת ברוך הוא, אלא בתפילת ערבית או במזמור שיר ליום השבת. מה בנוגע לתנאי? אישה מדליקה נרות שבת, היא רוצה אחרי זה לעשות מלאכה. האם היא יכולה להתנות שהיא לא מקבלת על עצמה את השבת או לא? אז יש בזה מחלוקת. ולהלכה אנחנו פוסקים שלצורך מצווה האישה יכולה להדליק נרות שבת ולהתנות שהיא לא מקבלת על עצמה את השבת, לסמוך על השיטות שסוברות שתנאי מהני. רק אם זה לצורך, אם זה לא לצורך, הדין הוא שאסור. אם זה לצורך אפשר לעשות תנאי, שלא לצורך לא לעשות תנאי, כי יש שיטות שסוברות שתנאי לא מהני. לפי השיטות שסוברות ש בהדלקת הנר מקבלים את השבת, אסור אפילו לכבות את הפתילה שבה הדליקו את נרות השבת. כי מכיוון שהוא כבר הדליק את נרות השבת, חל עליו השבת, אז אסור לו לכבות את הפתילה. נקרא בפנים. אומר השולחן ערוך לבהג, הבהג סובר, כיוון שהדליק נר של שבת, חל עליו שבת ונאסר במלאכה. ועל פי זה נוהגות קצת נשים שמאחר שברחו והדליקו הנרות, משליחות לארץ הפתילה שבידם שהדליקו בה ואין מכבות אותה. כי מכיוון שקבלת שבת תלויה בהדלקת הנר, הם הדליקו את נרות השבת, חלה עליהם קדושת השבת, ממילא אסור אחר כך לכבות את הפתילה, כי הם כבר בתוך השבת, הם בעיצומה של השבת, אסור להם לעשות מלאכה. ויש אומרים שאם תתנה קודם שהדליקה שאינה מקבלת שבת, עד שיאמר החזן ברוך הוא מועיל, גם לפי שיטת הבהג, שבהדלקת הנרות תלויה קבלת השבת, אם היא מתנה ואומרת אני מדליקה נרות אבל אני לא רוצה לקבל על עצמי את השבת, זה מועיל? תנאי מועיל. ויש אומרים שאינו מועיל, שאינו מועיל. והלכה למעשה, במקום צורך אפשר לסמוך על השיטות שסוברות שתנאי מהני. אבל יש חולקים בכלל על דברי הבהג ואומרים שאין קבלת שבת תלויה בהדלקת הנר אלא בתפילת ערבית, שכיוון שאמר החזן ברוך הוא הכל פורשים ממלאכתם. ולדידן, כיוון שהתחילו מזמור שיר ליום השבת, אבי כי ברוך הוא לדידהו, וקבלת שבת תלויה ב... לא בהדלקת הנר, אלא באמירת ברוך הוא, או במזמור שיר ליום השבת. והמנהג, איך המנהג? כאשר מדליקים נרות, חל הקדושת השבת או לא? והמנהג, שאותה אישה מדלקת מקבלת שבת בהדלקה, כאשר האישה מדליקה נרות שבת, אז חלה עליה קדושת השבת. אם לא שתתנה תחילה, ואפילו תנאי בלב סג, אבל המשדבור אומר שהתנאי הזה זה לא לכתחילה, כי יש כאלה שיטות של סבות שתנאי לא ימהני. אבל שאר בני הבית מותרים במלאכה עד בורחו. האישה מקבלת על עצמה את השבת בהדלקת הנרות, אבל שאר בני הבית מותרים במלאכה עד בורחו. כאשר הם מדליקים נרות שבת, לא חל עליהם קדושת השבת. דבר נוסף, אומר הרמו, ועיקר הדלקה תלויה בנרות שמדליקים על השולחן, אבל לא בשאר הנרות שבבית. הרי צריך להדליק נרות במקום האכילה, צריך גם להדליק נרות בשאר מקומות שבבית, כדי שלא ייקשל בעץ או באבן. על מה יברכו? על איזה נרות מברכים? מברכים על הנרות שמדליקים במקום האכילה. הם הנרות העיקריים. וצריך להניח הנרות במקום שמדליקים, לא להדליק במקום זה ולהניח במקום אחר. המשנבור מביא כאן שני פשטים בדברי הרמו. מה כוונת הרמו לא להדליק במקום זה ולהניח במקום אחר? פשט אחד, שלא להניח במקום שלא יוצאים שם ידי חובת הדלקת נרות, ואחר כך להעביר את הנר למקום אחר.
לא להדליק נרות במקום שהוא לא משתמש שם במשך השבת, שם לא מקיימים מצוות הדלקת נרות שבת, ואחר כך להעביר את הנרות למקום שמשתמשים בו. כיוון שהדלוק אויסה מצווה, ומכיוון שהוא הדליק את הנר במקום שלא משתמשים בו, אז הוא לא יצא ידי חוי ועשה דלוק הסנר אויס שבס. אז גם אם עכשיו הוא מעביר את הנרות למקום אחר, זה לא מהני. פשט אחד. פשט שני, מחמיר יותר, שלא להעביר בכלל את הנרות אחרי שהדליקו אותם. הדלק את הנרות שבת, תשאיר אותם. אל תלך ותעביר אותם למקום אחר. אל תיגע בנרות שבת. ככה מביא המשדבור בשם הלבוש. ואנחנו ממשיכים לסעיף הבא, סעיף י' א', אף על פי שלא התפללו הקהל עדיין, אם קדם היחיד והתפלל של שבת מבעוד יום, חלה עליו קבלת שבת ואסור בעשיית מלאכה. ואפילו אם אומר שאינו רוצה לקבל שבת, גם חלה עליו קדושת השבת. אדם שמתפלל תפילת שבת, חל עליו קדושת שבת, גם אם הוא אומר שהוא לא רוצה לקבל את השבת. מה זה נקרא? משדבור מסביר שאף על פי שלמדנו לעיל בסעיף י' שלגבי הדלקת נרות שבת יש מי שאומר שאם הוא מתנה ואומר אני לא רוצה לקבל על עצמי את השבת בהדלקת הנר, זה מהני ולא חל עליו קדושת שבת, אבל זה הכל לגבי הדלקת הנר. אבל לגבי תפילה, הוא התפלל, התפלל תפילה של שבת, אז ודאי שזה חל, ודאי שחל עליו קדושת השבת, גם אם הוא אומר שהוא לא רוצה לקבל את השבת בתפילת השבת. אם רוב הקהל קיבלו עליהם שבת, המיעוט נמשכים אחריהם על כורחם. אם, כתוב בשולחן אורך, רוב הקהל קיבלו על עצמם שבת, המיעוט שלא קיבל על עצמו שבת נמשך אחריהם. המשנבור אומר שזה הכל כאשר יש בית כנסת אחד בעיר, אבל אם יש כמה בתי כנסיות, אין בית כנסת אחד נמשך אחרי חברו. כל בית כנסת לגופו של עניין. לא אומרים שבית כנסת אחד, גם אם הוא קטן יותר, יימשך אחרי הבית כנסת הגדול יותר. כל בית כנסת ובית כנסת לגופו. המשתבור מוסיף כאן שאם הוא עושה מניין בבית שלו, אז כן, הוא נמשך אחרי הרוב. אבל בתי כנסיות לא נמשכים אחד אחרי השני, גם אם אחד מהם רוב השני מיעוט. מניין קבוע בטל אצל הרוב, אבל לא בתי כנסיות. אדם שבא לעיר בערב שבת וכבר קיבלו אנשי העיר עליהם שבת, אף על פי שעדיין היום גדול, אם היו עליו מעות או שום חפץ, מניחו ליפול. למה מניחו ליפול ולא מטלטל אותו? כנראה כיוון שהוא נגרר אחריהם, אולי זה הביור, כיוון שהוא נגרר אחריהם, אז לכן אסור לו לטלטל מוקצה, אז מניחו ליפול, אבל לא יטלטל אותו בידיים, כי זה טלטול מוקצה, וכבר הציבור קיבל על עצמו שבת. אז הוא נגרר אחריהם.